חיפה שעת בוקר מוקדמת. עומר חזן מתחיל יום של הצגות פסטיגל. רק יום קודם לכן הוא עוד בילה על סט צילומים של סדרה, והראש כבר בתכנון קדימה. מה הולך? מעולה. רבה. טוב, בוא נעבור רגע על הדברים. אני חושב שאם נספיק לסיים בזמן, אז כבר נעשה את הפגישה גם בסוכנות עם כולם. אנחנו לא נספיק בחיים. אתה בשתיים צריך להיות כבר, אתה בשלוש צריך להיות במרכז הקונגרסים בחיפה, אחי. יצא לי לישון שעתיים, ללכת לפסטיגל, להופיע שתי הופעות, לחזור לישון עוד שעתיים, לקום בארבע בבוקר, שוב להגיע לסט צילום, ויש עוד מיליון דברים בדרך. אל הכי חזקות. שחור לבן לא הייתי עולה. לא, למרות שבשחור לבן... שער קודם עשינו שחור לבן. לא מזמן סיימתי לצלם סרט קונוע. אמריקאי, ראשון. אני גם פרזנטור של אדידס וגם פרזנטור של סמסונג, אז יוצא שתוך כדי יש כמה ימי צילום. אז כן, הלוז רץ. חזן בן 22. בזמן שהחברים שלו מתכננים את הטיול של אחרי הצבא, הוא מתכנן קריירה בהוליווד. כזו שהוא חלם עליה עוד כשהיה בבית הספר היסודי. פעם ראשונה קיבלתי אודישן, שזה אודישן לסדרה ספור. אני לא אשכח את הרגע שהודיעו לי ובעצם הגעתי בכלל לסיטואציה שאני עומד בסט עם שחקנים שרק חלמתי, כאילו רק ראיתי אותם, מבחינתי המסך היה כל כך רחוק מהם, ופתאום אני זוכה לראות אותם במציאות, וזה היה סופר מרגש. בוא נתלבש קודם החופר. קשור אותו בשבי. אחרי הספור לא קיבלתי כלום עד גיל 14. אף אחד לא סיפר לי שזה מה שקורה, זאת אומרת, אני הייתי בתואר הדעת, אתה עושה אודישן, קיבלתי, אופ, זה ככה ממשיך. ואז פתאום, כאילו, עד גיל 14-13 לא עשיתי כלום. זאת אומרת, רצתי באודישנים, עשיתי אודישנים, ואתה גם, אמנם זה גיל מאוד מאוד צעיר, אבל אתה מרגיש חוויות ואתה מרגיש תחושות לא נעימות. זאת אומרת, אתה אומר, אולי אני באמת לא טוב מספיק, אולי אוקיי, היה לי מזל של מתחילים, קיבלתי את האודישן הזה, ואולי מלמעלה מסמנים לי שזה לא שלי יותר. ואז קרה כזה שבגיל 15 קיבלתי תפקיד ראשי בסרט, והודיעו לי שהתקבלתי והכל, והתרגשות מטורפת באוויר ובבית. וממש שבועיים לפני הצילומים הודיעו לי שאני לא מתאים לסרט, שאני לא אביא קהל כי אני לא מספיק מוכר, והחליטו להגיד לי, שומע, זה לא שלך. שזה כאילו אחרי כל מה שאתה עובר, זה עוד יותר שובר. ואמרתי לעצמי, אוקיי, כאילו, יש מצב שזה לא שלי באמת, די, אני צריך לשחרר את זה. אבל אז בסוף נפתחה איזו שעה קרב, ואם היום, לא יודעת מה, עושים עליך חיפוש בגוגל, הרשימה של הדברים שעשית היא די כאילו ארוכה למישהו כל כך צעיר. היא ארוכה מאוד. בוא נראה, אוקיי. עשיתי את הספור, עשיתי את הקפות, עשיתי את לאן נעלם נמני, עשיתי את אחותי קפצה כיתה שזה שלוש שנות, עשיתי את אילת, עשיתי סרט שקוראים לו אל תחכי לי, עשיתי את פוראבר, עשיתי בעלת החלומות, עשיתי שבאבניקים. איזה בסה אם שכחתי, ושכחתי בטוח. עד אגיד, עשיתי שלושה פסטיגלים. אבל זה יפה שזה סק. לי פחות, כי אני קצרה ברגליים. גם אני. גם אני 1.90 ו-2. אתה באמצע, אחי. לא, אתה יכול להגיד שלום חופשי, זה הכל אותנטי, אחי. אני יכול להפריע שנייה? אני עכשיו צריכה לדבר גם איתי, בסדר? כי אני גידלתי את הילד הזה. הזיכרון הראשון שעולה לי בראש מהצילומים זה את העיניים הכחולות הלא נורמליות האלה שלו. הוא כאילו גילם אותך כקטן. כן, אותי כשהייתי קטן. יש לי תמונה על הברכיים של שלום. כן. כשגיליתי שזה הילד שגילם אותי באספור, זה ממש ריגש אותי שאני רואה ילד כזה יפה וגדול, שמשחק בסדרות כבר, ומצליח ברוך השם, כן, ועוד יעשה, יהיה לילד הזה שחקן על, והוא כישרון מטורף, ויש לו הבנה של במה, והוא יודע לעבוד בצוות. ואני ראיתי אותו בכמה דברים שהוא עשה, כי הוא ממש סקרן אותי, והוא באמת, עזבי, כישרון, מה, אני צריך להגיד את זה? רוב התפקידים והאודישנים שנקבל זה יפה, חתיכה, זה. אז כן, זאת קצת קלישאה על הבחור היפה והמוצלח שבעבורו היופי לא תמיד היה מפתח לשער שדרכו נכנסים לעולם התפקידים האיכותיים. איך הגעת לשכונה? וכמו שהוא למד בסרט אל תחכי לי, אם אין מפתח, חזן ייכנס מהחלון. אתה יש חניים כחולות ושיער חלק, לשחק עבריין אתה לא יכול לשחק.
ואל תחכי לי, זה הדמות הכי קיצונית שעשיתי, כי רציתי לראות כמה שיותר קיצוני וכמה שיותר באמת בדמות, ורזיתי 12 קילו. סיפרתי את עצמי מכונת גילוח, לא רציתי שאף אחד יגע לי בשיער, רציתי שזה יראה הכי אותנטי והכי אמיתי. גם התהליך שלי בתוך הסרט, זאת אומרת, כל הסרט אני עובר חוויות של התעללות ומכות ואלימות מאוד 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 קשה. בסופו של יום אני מסתכל במראה ואני רואה את מתן, אני רואה אותו מגולח והפצוע והעין שהיא טיפה נופלת בגלל שרזיתי ממש, וכל הפנים שלי ממש השתנו, כל הגוף שלי. פתאום אני רואה את הצלעות שלי במראה, פתאום אני רואה דברים שלא, כאילו, זה, אתה מגיע למצבי קיצון מסוימים בגוף שלך, וגם הנפש נפגעת מזה באיזשהו מובן מסוים. בתפקיד כזה שיש לו גם מחיר נפשי, אתה לא עובר אותו עם נגיד איזשהו ליווי פסיכולוגי או מישהו שכאילו עוזר? חד משמעית שכן. כן. בטח. חייבים טיפול בתחום כזה. כל אחד חייב, לא רק בתחום הזה. כל אחד חייב בן אדם שהוא אובייקטיבי ולדבר איתו. כי נגיד אמא שלי יש לה את האינטרס לשמור עליי. והחבר הכי טוב שלי יש לו גם את האינטרס לשמור עליי באיזשהו מובן מסוים. אז אם אני אתייעץ איתו על דברים ואני אגיד לו, שמע, אני רוצה לעשות 12 קילו ולעשות דמות קיצונית, אגיד לי, אחי, עצור רגע, שנייה, זה, רגע, תחשוב על זה שוב. ואני מדבר עם מישהו אובייקטיבי, הוא יבוא ויגיד לי, אוקיי, זה לדמות, בסדר, אני אלווה אותך בתהליך, אני אעזור לך והכל טוב. הוא עובר מסט צילומים אחד לאחר, מחליף דמויות, שפות ותפקידים. אבל מדי פעם בפעם גם פוגש את האנשים שהיו שם מתחילת הדרך. מה קורה? בסדר. מישל פיתרה אותי. מישל? כן. היא אמרה שהיא בים, בגלל זה היא לא זמינה. מי לא זמין בים? זאתי גם בקבר היא תהיה זמינה. מי זה? הסתפרת? עשיתי קיצוץ קטן, אבל אני מעריך חזרה שיער, אתה יודע. מה יהיה עם השלמות? אני עושה קונט, הנה, מעריך. כן, הערכתי. ומה זה עכשיו? יום בחיי? יום בחיי. אני חושב שהוא היה בגיל שעדיין לא מרשים לראות את הסדרה. כן, אמא שלי לא הרשתה לי, אני ראיתי בסתר. אני ראיתי בסתר. בצדק רב. בסתר, במחשב, איך קוראים לסי, מניעה סודית. אבוי לי עם אמא שלי, אתה יודעת שראיתי את הסדרה. הגדולה שלי ביהודה א' עדיין לא ראתה. כן. זה מה שאתה חושב. תראה, הוא בן 22. כן. ילד. מה עוד נכון לו לדעתך קדימה? באמת השמיים הם הגבול. להמשיך ככה בצניעות שלו ובחיבור לאדמה, זה הדבר שהכי מחבר אותי אליו, באמת. לא בגלל עכשיו שזה... כל הזמן מרגיש שהוא צריך לדעת עוד. ומביא איתו מלא צניעות, זה לא משנה איזה כוכב, שהוא לא יכול ללכת ברחוב ובפסטיגל, כאילו, זורקים עליו שקיות של במבה. כוכב. זכיתי לעבוד איתם גם 14 שנה לפני. סגירת מעגל, ואיך אמרתי, שאני אמרתי לך, סגירת מעגל, אמר לי פתיחה של מעגל אחר. נכון. נכון, זה מעגל, מעגל, שרשרת. אז מה החוליה הבאה בשרשרת של חזן? בגיל 22 הוא עומד לנסות את מזלו מעבר לים, ומתכוון לעבור לגור בעיר הסרטים. בשנה האחרונה הייתי כמעט חצי שנה כזה, הלוך חזור, הלוך חזור. והבנתי שזה באמת מה שאני רוצה, ואני מרגיש שם שזה כמו בית. באמת. נכנסתי לאיזה תהליך של סרט מסוים שהלך להצטלם בארץ, שקוראים לו The Engineer. ובעצם אני משחק שם מישהו שהוא יוצא שבק. והסיפור הוא בעצם על The Engineer, המהנדס, שזה יחיא אייש. ובעצם על כל מרדף אחריו. אז מי בעצם היית אומר שהמודל לחיקוי הכי גדול שלך היום בעולם? המודל לחיקוי שלי זה ליאו, ליאו דיקפריו. אפילו על שם המסך שלי להסתכל על הגולס ולכוון קדימה, כן. ואפילו זכיתי לפגוש אותו השנה. מה אמרת לו כשנפגשתם? קודם כל אמרתי לו שבאמת חלק מההתחלה שלי במשחק זה בגללו. זאת אומרת, ראיתי שאטר איילנד שזה היה ב-2008, גיל 8 כזה. ובאמת שראיתי אותו למסך עושה את מה שהוא עושה, אמרתי, אני רוצה לעשות את זה. ככה בדיוק. הוא היה מדהים, הוא היה מקסים, ברמות. וזה היה מרגש, והוא גם סוג של הרגיש שהוא דיבר איתי בגובה העיניים כזה. וסוג של גם התייחס אליי כשחקן לשחקן, וגם הוא אמר לי משפט בסוף שאת זה אני לא אשכח לעולם, שאמר לי, זכינו לעשות את מה שאנחנו אוהבים. שזה היה מדהים מאוד. בקרוב יעלה עומר חזן לטיסה בכיוון אחד ללוס אנג'לס, ובמזוודה הוא לא ישכח לארוז הרבה סבלנות ואמונה להצליח בגדול. כבר בגיל 22 לעשות סרט אמריקאי זה משהו שהוא הוא ענקי, הוא יוג'. הוא באמת ענקי, ואני מאמין שאני בדרך הנכונה, אני עובד על זה מאוד קשה.